אומייגאד, אני לא מאמינה שאני חוזרת לזה. יאללה, אני מוכנה. כמה זמן לא עשיתי את זה? אני באלם, וואו. אני ממש מתרגשת האמת. השכנה מסתכלת עליי. 3, 4, ו... היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני הולכת לעשות לכם סרטון ששנים לא עשיתי, כמו כל סרטון שלי לאחרונה. זה נראה לי, ואני לא מגזימה, הסרטון הכי מבוקש אי פעם בערוץ שלי. אתם כל הזמן אמרתם לי, מיכל תחזירי את זה. הנה, אני מביאה לכם את הסחורה. אז כמו שקראתם בכותרת, היום זה הסרטון הגדול, חושפת את הסודות שלכם, 11, כאילו כמה פרקים עשיתי. אגב, אם לא ראיתם את כל 10 הפרקים בסדרה, אז אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור לפלייליסט של כל הסרטונים. התכוננו לחפירה. אז בגלל שאנחנו בעוד סגר, ייי. אז חשבתי שזה יכול להיות הזמן הנכון לעשות לכם את חושפת את הסודות שלכם, גרסת הקורונה, בידוד, סגר. בוא נתקרב. אופה לך. אם כבר מדברים על בידוד, אז תכתבו לי בתגובות למטה אם נכנסתם אי פעם לבידוד. האמת שלי לא יצא עדיין, שישאר ככה. אומייגאד, לא שמתי לב, המרץ שלי תואם לפרחים הוורודים כאן. מי שרוצה לרכוש את המרץ שלי, קישור בתיבת מידע למטה. בואו נתחיל בסרטון. אז למי שלא יודע איך זה הולך, אני פשוט כל הזמן מבקשת מכם בסטורים באינסטגרם שלי, מי שרוצה לעקוב מוזמן, שתכתבו לי את הסודות שלכם. ואתם כתבתם הפעם מלא, אני מן הסתם לא אקריא הכל. אז אם אתם גם רוצים להשתתף בסרטונים הבאים, אז בואו לאינסטגרם, כיף שם, אני חופרת מלא. הסוד הראשון שרשמו לי, כמובן שהכל אנונימי, נכנסתי לבידוד 10 פעמים ממרץ. וואו, באסה. אני רוצה להגיד לך או לך, אתם אנשים סופר חזקים. אני מקווה לפחות שאת או אתה לוקחים את זה לצורה חיובית ומנסים להפיק את המיטב מזה. הייתי בשיעור זום ותוך כדי דיברתי עם חברה בפייסטיים, ואז היא אמרה משהו לא יפה על המורה, אומייגאד. ובטעות היא לא הייתה על השטק, איך ידעתי? ושמעו אותה, אומייגאד. ושתינו קיבלנו הפרעה, איזה באסה, וואו. הייתי בבידוד וממש שעמם לי, אז החלטתי שאני הולכת לחברה שלא ידע שאני בבידוד, ואני ממש מצטערת על זה, לפחות לא היה לי קורונה. אני מבקשת מכם, אם אתם בבידוד, אל תפרו אותו. בסופו של דבר, אתם עלולים לסכן אנשים אחרים שהם לא בבידוד. כאילו, אתם לא יכולים לדעת אם אתם חולים או לא. למזלנו לא חלית, כי אם היית חולה, אז היית מכניסה המון אנשים לבידוד. אל תעשי את זה יותר, לא משנה כמה משעמם לך. אני יכולה להגיד לך שאם חברה שלי הייתה מפרה בידוד ולא אומרת לי שהיא בבידוד, אני הייתי כל כך כועסת עליה ולא הייתי רוצה להמשיך להיות חברה שלה כנראה, כי היא מסכנת אותי והיא מסתירה ממני שקר. אם את בבידוד, את בבידוד וזה ייגמר, אל תדאגו, זה בסופו של דבר הכל עובר. בשיעור זום עוד בהתחלה, שלא ידעתי להפעיל את זה, המורה אמרה לכולם להפעיל מצלמות, ולא כל כך הבנתי. אחרי כמה זמן בשיעור היה לי שירותי ובטעות השארתי את המצלמה פתוחה. למזלי זה היה רק הר... לא הבנתי את ההמשך. אה, ראו לה רק את הראש. אוקיי, וואו, איזה מזל. אימאלה. אז רגע, גם שמעו את הפיפי? איזה מביך זה. אבל לא נראה לי שאנשים קלטו שאת בשירותים. אם זה היה קורה לי, הייתי חוטפת חום. איזה מזל שראו לך רק את הראש. יש פעמים שאני קובעת להיפגש עם חברים ואני ממש עייפה, אז אני ממציאה תסמינים כדי שנבטל. אני מקווה שזה לא יסבך אותך אחר כך. להגיד דבר כזה, אז זה קצת מסוכן. עדיף שפשוט תגידי להם שאין לך כוח. כי אז אנשים עלולים לחשוב שאת חולת קורונה, אפילו שאת לא, ואז יהיה בלגן. וכנראה שתהיי בבידוד. תכלס הסגר הזה סידר אותך. כשהודיעו לנו שיש לנו חולת קורונה בשכבה, כולם פשוט התחילו לכעוס עליה שהם צריכים להיכנס לבידוד, והיא חברה טובה שלי. במזל לא נכנסתי לבידוד, ועשינו שיחת וידאו, והיא פשוט בכתה שכמעט עושים עליה חרם. לבסוף אני מבקשת מכם, אם נכנסתם לבידוד בגלל שמישהו חלה בקורונה, אל תיחסו עליו, זה לא אשמתו. זה סתם שנאה שהילדים מקבלים, ואני לגמרי מסכימה איתך, ואני רוצה להגיד לך כל הכבוד שאת עומדת ככה לצד חברה שלך, ושאת לא הולכת אחרי הזרם, כי זה לא אשמתה, היא לא ידעה שהיא תחלה, ועוד כמעט לעשות על זה חרם. בכללי צריך להפסיק עם כל החרמות האלה. כן, להיכנס לבידוד זה באמת מעצבן, אבל אתם
לא יכולים להוציא את העצבים שלכם על אותו בן אדם שבגללו נכנסתם לבידוד? תאמינו לי שהוא באותו מצב בדיוק כמוכם, והוא גם חולה, אז במקום לכעוס עליו, אתם צריכים לעודד אותו. פעם אחת כשהייתי בזום עם הסגנית והיה אסור להפריע, אח שלי הגדול פשוט נכנס לחדר ובזום ראו אותו מפריע והורידו לי ציון בתעודה על זה. מה? אחד, אח שלך יצא לו בסדר, ושתיים, זה ממש לא בסדר שהורידו לך ציון על מה שאח שלך עשה. כל פעם בשיעורי זום אני אומרת שיש לי בעיה במצלמה ואני בעצם יושבת במיטה ומשחקת בטלפון. אל תעשו את זה חברים, תלמדו בשיעורים, גם אם זה בזום וזה משעמם ברמות. אל תגידו לי בתגובות אם אתם עושים את זה גם, אני לא רוצה לדעת שלא יגידו שאני מדרדרת את הנוער או משהו כזה. אני חולת קורונה ואף אחד מהכיתה שלי לא יודע את זה וזה ממש מביך. דבר ראשון, אם את רואה את זה, אני מקווה שתברי. דבר שני, זה לא מביך, זה משהו שלצערי יש הרבה אנשים שהם בדיוק במצב שלך, אז שתדעי שאת לא לבד. וזה מאוד חשוב שאם נפגשת עם חלק מהילדים בכיתה שלך, אז שהם ידעו שהם צריכים להיכנס לבידוד כנראה, שהם ידברו עם משרד הבריאות וידקו אם הם צריכים. אם הם יודעים שיש איזשהו חולה קורונה והם בבידוד, אז הכל טוב, אבל אם הם גם את זה לא יודעים, אז זאת בעיה. תבדקי את העניין הזה ואל תתביישי. כל הקורונה הייתי משקרת שיש לי קורונה כדי שיעזבו אותי בשקט ולא יתקשרו אליי. להתקשר אלייך הם דווקא יכולים, כי הם לא נפגשים איתך. אני יכולה להגיד שכשאחד החברים שלי חלה בקורונה, אז הייתי מדברת איתו כל יום בטלפון. כל הזמן שלחתי לו הודעות, אתה בסדר? איך אתה מרגיש? זה גרם לי עוד יותר לתקשר איתו. אז אני לא מבינה כל כך איך הם יעזבו אותך בשקט. ובבקשה, אל תשקרו שיש לכם קורונה, זה לא משהו לשקר עליו. המורה שלי נרדם ונחר באמצע זום שהוא עשה לנו. מה, דברים כאלה באמת קורים בזום? טסתי לאיטליה ממש לפני הקורונה, ושהייתי באיטליה, אז הקורונה באיטליה התחילה, אז חזרתי לבידוד בארץ. איך שסיימתי את הבידוד, כולם נכנסו לבידוד, לסגר. אומייגאד, יש לך מזל, אחותי. פעם אחת יצאתי עם חברה בחופש לאנשהו, ויש 10 דקות בערך הליכה עד הבית, ובדרך אני מרגישה שמלא אנשים מסתכלים עליי, ולא הבנתי למה, וכשפגשתי אותה, היא התחילה לדבר על מסכה, ואז הבנתי מה היה חסר לי. אומייגאד, יש לי טריק בשבילכם. לי זה ממש עוזר לא לשכוח מסכה אף פעם. קחו את המסכה שלכם ושימו אותה ממש ליד הדלת, על מתלה, ליד המפתחות שלכם, ליד הנעליים שלכם. בקיצור, שיהיה ליד הדלת של היציאה מהבית, או שתשימו מסכה ספר בתיק שאתם יוצאים איתו החוצה. תכלס זה גם טוב שיהיה לכם עוד מסכה בתיק, למקרה שחס וחלילה המסכה שלכם נהרסת או נקרעת. פעם אחת חזרתי הביתה מחברה, ובדרך חזרה כל הזמן הרגשתי שמשהו עולה על המסכה שלי, אבל לא התייחסתי, ואז אני מגיעה הביתה ומורידה את המסכה ומגלה שיש לי מקק ענקי על הפרצוף. מה? איך לא שמת לב לזה? כל הכיתה שלנו עבדה על המורה בזום, קיבינו כולנו מצלמות, הדלקנו ביחד כשכולנו היינו מחופשים לשודדים? מה? וואו, אני מתארת לעצמי איך המורה כאילו רותחת מעצבים. אח שלי ממש הצבן אותי, אז החלפתי לו את האלכוג'ל בדבק שקוף. ויומיים היו לו קליפות כאלה של דבק על הידיים. יש לך מזל שזה רק דבק שקוף ולא איזה דבק שמדביק את הידיים ואי אפשר להפריד את זה לעולם, כי אחרת מסכן, באמת. אל תעשו מתיחות כאלה על אחים שלכם, לא משנה כמה הם מעצבנים. התקלחתי עם מסכה כי שכחתי להוריד? כן, קרה לי פעם אחת שבאתי להיכנס למקלחת ושכחתי להוריד את המשקפיים שלי, ואני כזה כולי מתקלחת, ואז אני, רגע, שנייה, שכחתי להוריד משקפיים. אני לא מזהה אף אחד עם מסכות, ופעם אחת הייתי עם חברה שלי בקניון וחיפשתי אותה בחנות, ואז כשחשבתי שזאת היא, צעקתי לה ולא הבנתי למה היא מתעלמת. טיפה התקרבתי ואמרתי, למה את מתעלמת, נו? ואז הבנתי שזאת לא היא. איזה פדיחות. אני שמה חולצה לזום ומתחת מכנס פיג'מה של דובונה אכפת לי. אז אני יכולה להגיד לך שאני אותו דבר. ככה זה כל היוטיוברים חברים. חולצה יפה מלמעלה ומכנסי פיג'מה למטה חברים. היו ימים בסגר בקורונה שאני לא החלפתי בגדים ונשארתי עם אותם בגדים יומיים שלושה. אחותי על מלא, זה מה שאת. גם אני לובשת את אותם בגדים כמה ימים ברציפות. תגידו לי אם גם אתם עושים את זה, אני בטוחה שאני לא לבד. אז זה כל הסודות להפעם.
שם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו קרית צהובה. אם אתם נהנים מהסרטונים שלי, אני אשמח שתרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש. תפרגנו לי בלייק, זה בחינם. בואו ננסה להגיע ל-8001 לייקים. אז אני מקווה שהסגר הזה יעבור לכם מהר ושכל התקופה הזאת של הקורונה תיגמר כבר. תשמרו על עצמכם ושיהיה לכם יום נפלא. ביי אוש! This is a moment.